זה 11 לספטמבר 2009, יום שישי. אנחנו בקול דלה סייג', שזה הגבול בין איטליה לצרפת. אנחנו בגובה 2,500 מטר. הנה הירידה לאיטליה, הנה אבא, הנה מונבלן, הנה הירידה לצרפת, משם עלינו, נמוך מאוד. רוצה להגיד משהו? כן. דוגמה? טוב, כל יום יותר ויותר קל. סליחה. כן, היום השני היה קשה, אז הלכנו איזה 9 שעות, כיסינו גובה של מ-1100 עד 2400, אבל עכשיו החלטנו שאנחנו הולכים לא יותר מ6 שעות כל יום. זהו, בכיף פה, מאוד יפה. מאוד יפה. נוף פה, יפה. טוב, ננסה עכשיו לטלפן אליכם. אוקיי.